שלום, וברוכים הבאים לשיעור השני של סרטוט. שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון השלישי של סרטוט. שלום, וברוכים הבאים לסרטון הרביעי של סרטוט. שלום, וברוכים הבאים לסרטון נוסף בסדרת הסרטונים שלנו. אבל לפני זה בואו נעשה תזכורת קצרה למה שלמדנו בשיעור הקודם. נסרטט עיגול שלם, ואז נעשה קו באמצע. ואז באמצעות האופציה של הפרים, נחתוך חצי ממנו. נלחץ על חץ התכלת, נצא מהסקט ונבחר את הקו שיהיה ציר הסיבוב שלנו. עכשיו אנחנו צריכים להגדיר את המעלות של הסיבוב. אם נרצה כדור שלם, נבחר ב-360 מעלות. אם נרצה חצי עיגול, חצי כדור, נבחר ב-180 מעלות. בואו נבחר אותו ב-360 מעלות. תראו איזה כדור יצא. נבחר בפאה שאנחנו רוצים, ואת המרחק שאנחנו רוצים שזה יחתוך לנו מהצלעות. נגיד 5 מילימטר. נלחץ על V. והנה, יש לנו צורה עם חתך מדויק בה. אז מה שנעשה, יש לנו מייט מאוד מאוד מקדים שקוראים לו גיר. מה שגיר עושה, הוא לוקח שתי מעגלים ובצורה אוטומטית הוא נותן לנו את ההיקף שלהם, של כל אחד, ועושה יחס ביניהם. למשל 30 ל-90. ההיקף של המעגל הקטן הוא 30, של הגדול הוא 90 והתוכנה יודעת את זה, אז באופן אוטומטי הוא נותן לנו את היחס של 1 ל-3. ועכשיו נראה שברגע שנלחץ V ונסובב את הקטן, אז אתם רואים שכל 3 סיבובים של הקטן הגדול מסתובב רק סיבוב אחד. כדי להפוך את המלבן שלנו מפלטה לחלק מקופף, אנחנו נבחר בכפתור של ה-Edge Flange שבלשונית של השיט מטל, ונבחר את הצלע שאנחנו רוצים לכופף. בצד שמאל תיפתח לנו חלונית שבה נצטרך להגדיר את רדיוס הכיפוף שאנחנו ממליצים שיהיה לפחות 1 מילימטר יותר מהעובי. לדוגמה, אם העובי של החלק הגדרנו אותו כ2 מילימטר, נרצה שרדיוס הכיפוף יהיה לפחות 3. נצטרך להגדיר גם את אורך הכיפוף שלנו, נגיד 50 מילימטר, ותוכלו לבחור גם את הסגנון כיפוף. אנחנו נבחר ב-90 מעלות, שזה הברירת מחדל. תוכלו ללחוץ על עוד צלע והתקבל לכם את אותו כיפוף במקום שבחרתם. כלומר, אתם יכולים לעשות ריישים, חטים או כל צורה שתרצו עם כמה כיפופים שתרצו. בתוך הדרואינג יש לנו אפשרויות של break view, אם יש לנו חלק מאוד ארוך כמו פרופיל שפשוט חוזר על עצמו, כל מה שנצטרך לעשות זה בתוך ה-break view, לבחור איפה אנחנו רוצים לקטוע את החלק, וכשנשים את זה הוא בעצם יקטע לנו את החלק כמו שאתם יכולים לראות פה. מבט מפורט, אם יש לנו חלקים מאוד מאוד קטנים בסרטוט ואנחנו רוצים שיראו אותם בדף סרטוט שלנו, אנחנו ניכנס ל-Detail View, נבחר איפה אנחנו רוצים לתת את זה, לדוגמה אנחנו רוצים על החור הזה, ואיפה אנחנו רוצים שהמבט המפורט יהיה. כפי שניתן לראות, הוא בעצם יצר לנו את מה שיש בתוך העיגול שלנו, ביותר גדול ועם אותו סקשן. מבט חתך ייתן לנו בעצם אפשרות לחתוך את החלק באמצע ולקבל את המבט שלנו. Section View, נחתוך את החלק פה ונקבל את הסרטוט שמתקבל אם אנחנו נסתכל על החלק בדיוק בחתך שלו.